אבל רבי ניר צדיק, רבי שרון צדיק, תדעו, לוקחים אבן, זורקים אותה לשמיים. כמה שזורקים אותה יותר חזק, היא יורדת יותר לאט. אם הכל יהיה מתוק, אז אנחנו לא נעריך את זה. אתם חושבים שלרבנו הארי הקדוש לא היה זמנים של חולשות? הבעל שם טוב היה זמנים של חולשות שהוא לא יכל לקרוא, והתחיל להגיד א', ב', ג', ד', כל אחד יש לו חולשות. מי שישקר ויגיד אני תמיד שמח הוא שקרן, מי שיגיד תמיד אני למעלה הוא שקרן. לכל אדם יש עליות וירידות, עליות וירידות, כמו הציפור שאף עליות וירידות. לעשיר הגדול יש ירידות, ולאדם הצדיק הגדול יש ירידות. אין צדיק אשר יחיה בארץ ולא יחטא, שבע יפול צדיק וקם, שלא יספרו חלומות שהם לא נכונים. לכל אדם, עכשיו אם השם ייתן תמיד מתוק, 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 לא נעריך את המתוק. אז הקדוש ברוך הוא נותן ארבע, חורף, קיץ, סתיו, אביב, החיים הם ככה, החיים, יש יום, חושך. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם עם איזונים, העולם בנוי עם איזונים. אדם שרוצה לחיות בלי איזונים, תמיד שמח, אין כזה דבר. כן, אדם שכל כולו הצליח לצאת מהכל וכל כולו רק קדושה וטהרה ואמונה תמימה, כן, אז אין אצלו כלום. כי הוא בכלל הוא מלאך, הוא לא בעולם הזה. אבל אדם שמתמודד עם העולם הזה, זה לא פשוט. גם משה רבנו היה לו התמודדויות, דוד המלך היה לו התמודדויות. לכל הצדיקים הגדולים היה התמודדויות. וצריך לדעת, הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם שלו בחוכמה הגדולה ביותר. כולם יודעים את הסיפור עם האונייה עם ארבע צדיקים, כן? את התנאים, היה ירושלים, בית המקדש, מה שדרשנו ביום תשעה באב במרוקו, חורבן הבית הראשון, גלות ראשונה, גלות עשרת השבטים, גלות של עשרת השבטים, גלות של שבט יהודה, שתי גלויות. שותים פה הרבה, לא לפתוח פחיות. עכשיו זה בית אלוקים, בבית אלוקים נתהלך ברגש. הבית של רבי ניר הצדיק, זה בית אלוקים. לכו נראו לכם ניר. התורה אומרת, לכו נראו לכם ניר. מה הפירוש לכו נראו לכם ניר? התורה אומרת, מתי שרוצים לזרוע דברים, קודם כל צריכים לעשות ניר. לעשות באדמה חריש ולכתוף את כל הקוצים. כי אם שמים קוצים ודרדרים וגם זורעים שם זירונים, אז הכוח שאתה משקה את הזירונים, זה הולך לקוצים ולדרדרים. אז קודם לקלוש את הקוצים, ואז לנסות ניר, ואז הברכה יוצא עצים טובים. אז זה בית אלוקים עכשיו, בית אלוקים. היה בגלות ראשונה, גלות שנייה, אחר כך בני ישראל הלכו בגלות, אחר כך היה בית שני. היה את התנאים אמוראים, התנאים היו בארץ ישראל, אחר כך אמוראים היו בבבל. בבל, הגמרא אומרת ש-40 שנה לפני שבני ישראל הלכו לגלות בבבל, היה את הגלות של יחיניה, ששם גלו 3,000 אנשים. בגלות בית ראשון בסך הכל לקחו לבבל 746 אנשים. זהו, אנשים אומרים גלות בבל נבוכדנצר, רק 746 אנשים הלכו בגלות הראשונה לבבל. אבל 40 שנה לפני שהלכו לגלות, פתאום התחילו לגדול תמרים, ועוד פותחים פחיות. פתאום התחילו לגדול תמרים בבבל. למה? התמרים שאכלו, הגמרא אומרת שדברים מתוקים מחדדים את השכל של האדם. אז השם נתן בבבל הרבה תמרים שיהיה דברים מתוקים שיתחדד השכל של האנשים. ואחר כך היה תנאים, אמוראים, אחרי אמוראים היה גאונים. רבי שרירא גאון, כל הגאונים. והיה סוף הגאונים, היה רבי סעדיה גאון. רבי סעדיה גאון, מתי שהוא נפטר, הבן שלו רבי גאון ירש אותו, ורבי גאון היה אחרון של הגאונים. לא היה יותר גאונים, נפסק הגאונים. ואחרי זה התחיל הראשונים. מתי שרבי גאון נפטר, הוציאו את הספר תורה מחוץ לעיר, וקראו את התוכחות, פרשת התוכחות, ואז קראו את ההפטרה שהמליכו את שלמה המלך למלך, וכתוב, וימות דוד, אמרו, במקום וימות דוד, וימות סעדיה, ושמו במקומו את בנו, לא אמרו שלמה, אמרו רבי גאון, שהוא נהיה, והוא היה אחרון הגאונים. אחר כך התחילה התקופה של הראשונים, ובתקופה של הראשונים היה איזה עיר באיטליה, לא זוכרים את השם שלה, שהיה ארבע צדיקים, ראשונים זה 1,000 שנה, ארבע צדיקים שהלכו על אונייה, אומרים שהלכו להכנסת כלה, יש הרבה פירושים לאן הלכו אותם ראשונים, והיה איזה שודד ים, שתפס אותם, ואז הוא בא לאשתו של אחד מארבע צדיקים האלה שהיו באונייה, קראו לו רבי משה,
ואמר לי רבי משה שהוא רוצה לחטוא עם אשתו אשת איש. ואז אשתו שאלה את רבי משה, מה אני עושה בכוח, באונייה, שודד ים, מה עושה? אולי מותר, זה אונס, אולי כך. ואז היא ראתה שרבי משה לא עונה, ואפילו נותן לה הבנה, אולי כן, שזה דבר של פיקוח נפש וכו'. ואז היא שאלה אותו, אם אני ארוג את עצמי, האם יהיה לי עולם הבא או לא? לא יודעים מה, קפצה למים והרגה את עצמה. ואז ארבע צדיקים האלה הלכו, פיזרו אותם בארבע מקומות. אחד בטורקיה, אחד ביוון, אחד בספרד ואחד בטוניס. ארבע מקומות. משם יצא רבנו חננאל, משם יצאו כל הראשונים של עם ישראל, כל התורה של עם ישראל יצא מהארבע אנשים שלקחו אותם בגלות בספינה. אז רואים מי שיסתכל יראה, פתאום צער, לוקחים ארבע צדיקים לגלות, הורגים את האישה, האישה שלו מתה, דברים קשים ביותר, פיזרו אותם בארבע קצוות תבל. אבל ארבע קצוות תבל האלה מה עשו? משם קם הרשי, רמב״ם, כל הראשונים קמו מארבע צדיקים האלה שפיזרו אותם. בזמן שזה קרה זה היה אסון גדול, אבל מה יצא מהאסון הזה? שהתורה לא השתקרה מעם ישראל. אז הרבה דברים שקורה לאדם אסון, ואדם חושב שזה הדבר הכי גרוע שהיה לי בחיים. לא, זה הדבר הכי טוב שיצא לך בחיים.